שלום, אני מתן, והיום אני מרכיב לגו פיראטים, שזה בעצם הספינה, אתם יכולים לראות כאן את כל הדברים, את כל הספינה פה, רואים את הרגים, אני אעבור עליהם. פה, יש לנו את האור. כאילו, טריק הזה שאתם משאבים משהו, אז אתם רואים עוגן, או שהוא עולה, או ש... הענקית הזאת. יש לי עוד כמה חלקים להרכיב וזה יהיה בתוך הפרקה הזה. יופי. אני מאוד אוהבת העיצוב של הסירה הזאת. היא גם ממש נראית כאילו זה מתאים לבני 7. אני בן 6 ועוד מעט עוד 2 חודשים או אפילו פחות. אני אהיה בן 7 וזה עדיין מתאים לי כי אני ממש גדול. תראו כמה השקיעו, הנה תראו מאחורה מה הם שמו. הם שמו את הדבר הזה שיש לכל ספינה כמעט מאס של פיראטים, לא של פיראטים. אז ממש בסירות אמיתיות אולי כשמזיזים את ההגה זה לא זז. אבל יש כאלה שאוהבים שהם עושים סרטונות ביוטיוב, לקחת את ה... במקום שיראו סתם את ההגה מסתובב, הם לוקחים את זה והם מסובבים, ואיכשהו, אני לא יודעת את הדרך שלהם, איכשהו הם מסובבים את זה בלי שיראו את האצבע שלהם אפילו. כאן הוא שם כזה מטמון, תראו מה יש בפנים. די מטריד, כי אם באמתי זה היה ככה, תראו. שמים את זה ככה גם במקום הזה, המיוחד שהוא... נראה שהחיילים שלו לא אמורים לדעת מזה. והוא כאילו מחביא את זה כל פעם שמישהו נכנס, הוא מכסה את זה, וכאילו... מה שאני עוד הכי אוהב, אתם רואים את המפרש הזה, הוא בכוונה ככה,
כזה משוחרר. אני חושב שלמשל, אם אנחנו נשוף, אנשים עושים כזה. כמו שאתם רואים, גם יש לנו את הבובה הזאת. אני גם אוהב את היסוף של האיש הזה. הנה, תראו, רואים אותו? גם יש לו כזה דבר הזה שמסתיר עין אחד. אני לא יודע למה הם שומעים את זה, נראה שהם לא שומעים. אבל אני לא כל כך. גם יש לו חרב, נמצאתי גם מקום אחרות, אני לא יודע איך נקרא לו, אבל אני לא יודע איך נקרא לו. אלה החרבות שלי.